המטרה שלנו כאן בבית הספר זה בעצם לעבוד על כל הנושא של אהבת בעלי חיים, אמפתיה כלפי בעלי חיים, טיפול בבעלי חיים. אתה רואה כמה זה משרה רוגע על הילדים? זה שיעור אחר, זה לא שיעור סטנדרטי. ואני חושבת שזה הפלוס הגדול. תמיד חלמתי לשלב את האהבה הגדולה שלי, שזה בעלי חיים וכלבים גם בתחום ההוראה. יום אחד אני ככה מסתכלת בפייסבוק ואני רואה משהו שככה צד את עיניי, והחלטתי ללכת על זה. נרשמתי ללימודי אילוף וכלבנות טיפולית, הכשרת כלבי שירות לנכים. אתה מוזמן לתת לה נשיקה, להיפרד ממנה. תהי לה חיבוק. אני כמורה מקצועית לא כל כך זוכה להכיר באופן אישי ילדים. אני מאמינה שכלב או בעל חיים זה דרך מעולה שלי להתקרב לתלמידים שלי. זה לא שיעור רגיל. הילדים בדרך כלל לא נחשפים לכלבים בבית הספר. כלבים עצמם רגילים להיות בחברת ילדים, והכלבים מסתובבים חופשי בכיתה, מתלטפים עם הילדים, הילדים מרימים את הכלבים, מלטפים אותם, ובסופו של דבר הילדים למדו להתייחס בטבעיות להימצאות של הכלבה בכיתה. אני חושפת את הילדים לכישורים חברתיים, נושא של אמפתיה לבעלי חיים. עצם זה שאדם מחזיק בעל חיים, מלטף אותו, כל בן אדם יכול להתחבר לבעל חיים אחר. יש להם חוויה, והלמידה היא למידה רגילה לכל דבר. אולי זה כמו מראה כזאת, זה מראה שאתה מסתכל על עצמך, כשאתה מסתכל על מראה ואתה אומר, אני לא מאמין בעצמי. אני לא מאמין בעצמי, נכון. חוויתי כישלונות שבעצם גרמו לי אולי לא להאמין בעצמי. יש כאן ילדים שהיו מאוד מאוד סגורים, בקושי דיברו. הייתי צריכה ממש לחלץ מהם מידע בזמן שיעור. ופתאום אחרי מספר שיעורים, אני רואה ילדים שנפתחים, מאושרים, מגיעים אליי, משתפים אותי בחוויות. אני רואה את הילדים שחווים איתי את שיעורי האילוף, הם הופכים להיות תלמידים אחרים לגמרי. אז קודם כל, להיות נוהג של הכלב, שבעצם הכלב יסמוך עלינו, נכון? אנחנו נתחיל במנהרה סגורה, אנחנו נשתמש בחיזוקים, נכון? ואנחנו נעודד את ניקיטה ואת אופי לעבור דרך המנהרה. שבי, יופי. ניקיטה, יופי. מחזיקים את המנהרה, בואי. ובואי תעודדי את ניקיטה להיכנס למנהרה. אחרי 24 שנה במערכת החינוך, לפעמים אצל מורים בצורה טבעית יש שחיקה. אני לא מרגישה את השחיקה. אני מגיעה כל יום לעבודה כמו ביום הראשון. זה כיף אמיתי. מנהרה, מנהרה. יפה מאוד. יפה מאוד. יופי, וניקיטה, לזחול. מנהרה, מנהרה, מנהרה. מנהרה, מנהרה. מנהרה, מנהרה, מנהרה. לאט לאט אנשים מבינים איזו תרומה עצומה יש לבעלי חיים על ילדים ועל אנשים בכלל. כלב, טוקי, נחש, שרקן, אוגר. אתה רואה מיד את המתח יורד. אתה רואה את הכיף. הילדים, הנשימה מסתדרת. לדעתי, זה אוטוטו יהיה מסט בכל בית ספר. יופי.